בוקר טוב וברוכות הבאות לוועידת ישראל השנייה לנשים ועסקים מבית מידע כנסים. בשנה שעברה הגיעו 900 משתתפות והשנה אנחנו צופים ל-1,000 נשים. אני שמחה לשתף אתכן שהביקוש לכרטיסי הוועידה השנה היה גבוה מאוד. הייתה אפילו התרגשות מיוחדת סביב הוועידה. אני חושבת שהסיבה לכך תמונה בצורך מאוד חזק שלנו, הנשים, לקהילה עסקית. קהילה עסקית נשית. מקום בטוח, פתוח וכנה, לפגוש, לשתף וללמוד מנשים שעוברות את אותם האתגרים וההצלחות שאתן עוברות. בשנה שעברה ביקשתן שתהיינה יותר הזדמנויות לנטוורקינג. הקשבנו ויישמנו. הוועידה מציעה הפסקות ארוכות, שתי סדנאות נטוורקינג רק למי שנרשמה מראש, ואפליקציית נטוורקינג ייעודית לוועידה. היום הזה הוא פלטפורמה עבורכן להכיר ולייצר קשרים עסקיים חדשים. נצלו את ההזדמנויות שנוצרו כאן, אם דרך המינגלינג בהפסקה, הסדנאות או אפילו בתור לשירותים. בשנה שעברה, הבן שלי, שהיה אז בן 4, ראה אותי נואמת על הבמה. כשסיימתי, שאלתי אותו, נו, מה חשבת? הוא משך בכתפיים ואמר, משעמם. אבל מאז, כל פעם שיצאתי מוקדם בבוקר לכנס, הוא שאל אותי בעיניים נוצצות והתלהבות בקולו, אמא, את תהיה לבמה היום? ולמעשה, זו כל המטרה של הוועידה, לראות, להפנים וליישם. יש לנו יום גדוש בהרצאות מעניינות ונשים מעוררות השראה, נשים מלאות בעשייה. המטרה היא לא לגרום לכל אחת ואחת מכן להיות מנכלית, יזמית בקנה מידה בינלאומי או מפקחת על הבנקים, למרות שזה בהחלט מבורך. אבל בעיניי, הרעיון הוא לשנות או לחזק תודעה קיימת. לדוגמה, בחרנו להביא את סיפורה המרתק של דוקטור חדווה בר, שבגיל 25 שמעה לראשונה על תפקיד שנקרא מפקח על הבנקים, והחליטה בו ברגע שהתפקיד הזה יהיה שלה יום אחד. וזה מדהים בעיניי. מה שאני לומדת מהסיפור שלה הוא שההצלחה זו היכולת להבין מה בדיוק את רוצה, לסמן לעצמך מטרה, לבנות חזון עבור המטרה הזו, ופשוט ללכת על זה. ואגב, הצלחה היא לגמרי דבר סובייקטיבי. את מחליטה מהי הצלחה שאת מייחלת עבורך. סלעית גרנית, שעוד מעט תעלה ותרצה, שאלה אותי עוד מהיום הראשון שהתחלתי לעבוד על הוועידה. אבל דלית, מה הסיפור של הוועידה? מה את מספרת? אז אני אענה דרך שתי חוויות. קצת אחרי הוועידה של שנה שעברה, בשיחה עם קולגה לתחום, היא סיפרה לי שישבה בקהל מנכ"לית רשת אופנה ישראלית. וכשהיא יצאה מהוועידה, היא הרימה טלפון השותף שלה ואמרה לו, אין לנו מספיק נשים בדירקטוריון וצריך לשנות את זה. לפני שבוע דיברתי עם מישהו שהפעם האחרונה ששוחחנו הייתה לפני הוועידה הקודמת. וכשסיפרתי לו שהיא מתקיימת שוב השנה, הוא אמר לי, אני חייב לשתף אותך. בשנה שעברה אשתי ממש רצתה ללכת, אבל היא מתחום החינוך ולא ממש הרגישה שהיא מתאימה לקהל, שהיא לא עסקית מספיק ושהיא תרגיש אוטסיידרית. אבל בסוף היא החליטה להגיע, ואת לא מאמינה, אבל הוועידה שינתה את חייה. היא החליטה להגשים חלום ופתחה עסק עצמאי בשעות אחר הצהריים, ובמקביל בחרה להשאיר את עבודת היום שלה, והיא פשוט מאושרת מזה. הסלעית היקרה, זה הסיפור של הוועידה. 1,000 נשים במקום אחד שהגיעו לתת, לקבל ולשנות. ולכן, אורחות יקרות, אני מאחלת שתיקחנה מהיום את מה שאתן צריכות או רוצות. אני בהחלט מאמינה שמספיק סיפור אחד, משפט אחד, או אפילו מילה אחת, כדי להניע אותנו. התפקיד שלי היום הוא לדאוג שתהנו, לעניין אתכן וליצור עבורכן הזדמנויות עסקיות. אבל יש בינינו חוזה. גם לכן יש אחריות. מבחינתי, כל אחת מכן היא סוכנת של שינוי, אם זה בארגון שאתן עובדות בו, בעסק שאתן מנהלות, או בחיים הפרטיים שלכן. מה אתן עושות כדי לייצר תודעה אחרת, מציאות אחרת? האם אתן דואגות למנטורינג מקצועי עבור העובדות שאתן מנהלות? עוזרות להן לסלול קריירה שתוביל אותן להצלחה מקצועית? האם אתן בעלות עסק שמביעות הבנה ותמיכה בנשים וגברים בתקופה הלא פשוטה של גידול ילדים? האם הזוגיות שלכם שוויונית? שוויונית לא רק עבורך, אלא גם עבורו. ומה המסרים שאתן מעבירות לידכן בנוגע למגדר ולתפקידי מגדר? לקראת סיום כמה תודות. תודה רבה לכן שהגעתן, תודה לכל המרצות, המרצים ונותני החסויות שאפשרו את היום המיוחד הזה.
תודה אישית לברת כהן ברזילאי ממרכז מדיה נשים, גלי דיאמנט וחנה רדו מסופרסונה שעזרו בהבאה דוברות משובחות כל כך. תודה לעומר קריזה היקר, מנכ"ל מידע כנסים, שהאמין בוועידה הזו שנה נוספת. תודה לכל הצוות במידע כנסים שעזר להרים את האירוע בדיוק כמו שרציתי. תודה ליהודית ורבקה, הסופר סבתות, והכי תודה ליובל, בעלי, על כל התמיכה. מאחלת לכן יום פורה. תודה.